יש נושא אחד שלא דיברתי עליו בכל 43 השנים הקודמות. אני כל פעם שואל את עצמי, אני מגיע לדבר, על מה? ימים נוראים, אלול, ראש השנה, יום כיפור. אבל בטח אמרתי כבר את זה לפני שנה או לפני 5 שנים. יש נושא אחד שמבחינתי הוא נושא מרכזי, ערכי, מן המעלה העליונה. וכל השנה מתאים לדבר בו, ובפרט באמת בחודש אלול, לקראת הימים הנוראים. והחדשות של השבועות האחרונים, עם אלימות, עם סיפורים כל כך קשים, הכל בעצם נדבק ונשזר בתוך הנושא הערכי הזה שאני מבקש לעסוק בו. ומהו אותו נושא? זהו נושא שישעיהו הנביא, שהשאיר לנו פרקי נבואה יותר מכל נביא אחר, 66 פרקים, פותח בו, בערך הזה, את כל החזון הנבואי שלו. ולמה אני מתכוון? מי שמכיר קצת את ספר ישעיהו, פרק ו' היה צריך להיות פרק א', בשנת מות המלך עוזיה, והראה את השם יושב על כיסו ושולב מלאים את היכל, שרפים עומדים ממעלו, 6 כנפיים, 6 כנפיים לאחד, ושתיים יחסה פנה, ושתיים יחסה רגליו, ובשתיים יופה, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 השם צבאות, מלוך כל הארץ כבודו, ואשמע את כל מדבר ואומר, את מי אשלח, ומי ילך לנו, ואומר, הנני, שלחני, אני מתנדב, להיות השליח שלך, ללכת לעם. ואז השם שולח אותו ואומר לו כך וכך וכך וכך. פרק ההקדשה של ישעיהו, הוא מופיע בפרק ו'. לפי התוכן, זה צריך להיות בפרק הראשון. כמו בירמיהו, פרק א', דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בנתות בארץ בנימין, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר השלחך תלך, ואת כל אשר עצבך תדבר, השם שולח אותו, בטרם אצורך בבטן ידעתיך, ובטרם תצא מרחם הקדשתיך, נביא לגויים נתתיך. ירמיהו פרק א', מתאים, פרק א', זה פרק ההקדשה שלו. אבל בישעיהו פרק ההקדשה הוא משום מה פרק ו'. למה פרק א', מופיע כפרק א', כי יש בו תמצית הנבואה. המוקד של כל החזון הנבואי מופיע בפרק הראשון, ובשל חשיבותו ובשל ערך העניינים בו, הציבו אותו במקום הראשון בפרק א', עוד לפני ההקדשה של הנביא. ומהו הדבר הראשון הראשון שאומר לנו ישעיהו? 66 פרקים השאיר לנו עיזבון רוחני. עוד לפני ההקדשה אומרים זה כל כך חשוב, אי אפשר לדחות את זה. מה חשוב? תשמעו. ועל החשוב הזה אני רוצה היום לדבר. חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים, בימי עוזיהו יותם, אחז וחזקיהו מלכי יהודה. שמעי שמיים ואזיני ארץ כי השם דיבר. מה? הנה המשפט הראשון. עד עכשיו הקדמה. מה המשפט? בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור עבוס בעליו. ישראל לא ידע. עמי לא התבונן. אוי, גוי חוטא, עם כבד אבון זר המריאים, בנים משחיתים, עזבו את השם, ניעצו את קדוש ישראל, נזור ואחור, על מתו כוו, תוסיפו שרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי, מכף רגל ועד ראש, אין בו מתום, פצע וחבורה ומכת ריאה, לא זורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן, שיבו דבר השם קציני סדום, האזינו תורת אלוקינו, עם אמורה, וכו' וכו'. כל זה פרק א'. אז הוא היה פרק א' והיה צריך להיות אחרי ההקדשה. אבל הוא כל כך חשוב ששמו אותו, זו הכותרת. זאת אומרת,
שעל פי הנביא ישעיהו, הערך הבסיסי בחינוך של עם כמו בחינוך של הפרט, הוא הערך הזה. הכרת הטוב, לעומת כפיות טובה. בזה הכל מתחיל. אם תרצו, בזה הכל מסתיים. אם יש לך את הכרת הטוב, אתה מנץ', אתה בן אדם, אתה מתנהג לפי. אם אתה יודע להכיר ערך של אבא ואמא שלך, הכרת הטוב להורים. כמה לילות נדדה שינה מעיניהם, שאתה בתור תינוק כאבה לך האוזן. ולא ידעת אפילו להסביר מה כואב לך. והם נדנדו את ההריסה שלך. לקחו אותך לידיים אחרי יום עבודה ולפני יום עבודה, ונרדמו איתך לכיסא, ורצו להקל עליך כאב. כמה לילות, לא מדבר על 9 ירחי לידה של אמא שלך, והלידה עצמה, וההנקה שנה אחרי זה. בסך הכל היא ביקשה ממך ללכת למכולת עם פתק. מה יש? מה קורה? אוף! עוד פעם מכולת! עכשיו ביתר ירושלים מול הפועל תל אביב! עכשיו באמצע משחק הבא עם פקולת, מחר. אם היית לרגע זוכר מה אתה חייב לה, אז מה היא כבר מבקשת לך? תתבייש. אתה לא בן אדם לך. אבא, עבודה, קידום בעבודה, היחס של המעביד, כל מה שקשור לעבודה, בשביל מי? בשביל מה? בשבילך. בשבילך. אז מה הוא מבקש ממך? מגיע חג, בוא איתי לבית הכנסת, שיראו שיש לי ילדים, שאני לא ערירי, שאני לא גלמוד, שיש לי דור המשך. הוא לא אומר כמה הוא השקיע בך, כל החיים שלו הוא חי בשבילך. מה הוא, יש לו צורך אולי כוס קפה? הוא מבקש ממך, תן לי את הכבוד המגיע לי, בוא איתי. אוף, עוד פעם. אילו הייתה בך הכרת הטוב, הכל היה מתגמד מה מבקשים ממך. אבל אתה כפוי טובה. בנים גידלתי ורוממתי, בזה זה מתחיל. משה רבנו חינך אותנו 40 שנה. קוראים לו רבנו, כי זה התפקיד המרכזי בחייו. לא מדברים עליו כמצביא, שהיכה אל סיכון ועוד. לא מדברים עליו כמדינאי, שאמר שלח את עמי והצליח. לא מדברים עליו כמשביר, שר ההספקה והקיצוב, הוא הביא מן וצלב במדבר. על זה לא מדברים. אפילו לא קוראים לו משה הנביא, שלא קם עוד נביא בישראל כמשה. קוראים לו רבנו, כי זה הכי חשוב, הוא המחנך שלנו. הוא המחנך. הוא נפרד מאיתנו בתום 40 שנות חינוך. במה הוא נפרד מאיתנו? לפני זאת הברכה שהוא מברך לפני מותו. ראובן ככה, יהודה ככה, יוסף ככה, זבולון, נפתלי, שקוראים בשמחת תורה, דברים למד ג', לפני זה יש פרק שלם שירת האזינו. זו הצוואה של משה רבנו. האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם רפי. יערוף כמטר לקחי, תזל כתל אמרתי, כי שעירים עלי דשא וחרביבים עלי עשב. כי שם השם אקרא, הבו גודל אלוקינו. הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט אל אמונה, ואין עוול צדיק וישר הוא. מה אתה רוצה מאיתנו, משה? הלא השם תגמלו זאת? עם נבל ולא חכם? הלא הוא אביך, קניך, הוא עשך ויכונניך. זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שעל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך.
הכל מה שהוא עשה למספר בני ישראל. ימצאהו בארץ מדבר, בתוהו ילל ישימון יסובבנו, יבורנהו, יצרנהו כאישון עינו, כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחב. הקדוש ברוך הוא מה לא עשה בשבילכם? ויניקהו דבש ושמן ומים, ומה לא נחב ויוכל תנובת שדה. שמנת, אבית, כסית, וינבל צור ישועתו. צור ילדך תרשי, ותשכח אל מחולליך. אז על מה הוא מדבר כל הפרק הזה? דברים למד ב', שירת האזינו, הצוואה של משה רבינו. על מה? על דבר אחד בלבד. כפיות טובה. הוא לא מדבר שם על שבת ועל כשרות ועל תלית ועל תפילין ועל מזוזה ועל ברכת המזון. לא צריך, צריך לדבר על דבר אחד, כי אם זה יהיה הכרת הטוב, אז היתר הכל מובן מאליו. אם אתם מכירים טובה, אומרים מודים אנחנו לך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, על ניסיך שבכל יום עמנו, ונפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב הבוקר וצהריים, אם אתם קמים בבוקר ואומרים, מודה אני לפניך, מלכי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. אם בזה אתה מתחיל את סדר היום שלך, אז התלית והתפילין, ממילא זה טבעי, זה יבוא מאליו, אי אפשר בלי זה. אבל נקודת המוצא בחינוך, בערך העליון של החינוך, של היחיד ושל הכלל, הכרת הטוב. אם אני מכיר טובה, הכל מסתדר. אם חס ושלום כפוי טובה, ועוד משלם רעה תחת טובה, אין על מה לדבר. זה אבוד. איפה ראיתי את זה? תסתכלו בבקשה, אותו משה רבנו, עומד בספר דברים פרק ד' פרשת ועד חנן בתום 40 שנות חינוך, ובספר דברים חוזר וסוקר את כל מה שהיה באותן 40 שנה במדבר. וכאן הוא מתאר את מעמד הר סיני, מתן תורה. ושימו לב איך הוא אומר, ויגיד לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות עשרת הדברים, ואותי ציווה השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אבל פה הוא מדבר לא על שמירת הגוף, על שמירת הנפש. מה? כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר השם עליכם בחורב מתוך האש. בהר סיני כשהשם דיבר, ראיתם דמות? ידיים, רגליים יש לו? עיניים, אוזניים יש לו? אתם ראיתם איזושהי דמות? הוא מופשט. הוא מלוא כל הארץ כבודו. אין לו דמות הגוף ואינו גוף. הוא רוח. אז אני מצווה אתכם, מזהיר אתכם. פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל. תמונת כל סמל, תבנית זכר או נקבה, תבנית כל בהמה שבארץ, תבנית כל ציפור כנף אשר טעו בשמיים, תבנית כל רומס באדמה, תבנית כל דגה שבמים מתחת לארץ. שחלילה לא תעשו לכם פסל באחת הדמויות של בעלי החיים האלה. כי היו עובדים, הפלישתים עבדו למשל לדגון. ופן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים כל צבא השמיים ונידחת והשתחווית להם, עובדים לשמש, לירח, עובדי כוכבים. אני מזהיר אתכם, השם שדיבר אליכם ונגלה אליכם ונתן לכם את עשרת הדברים, הוא אין לו דמות הגוף. באמצע שהוא מדבר איתם ומזהיר אותם לא לעבוד אלילים, עבודה זרה, באמצע, שימו לב לפסוק, והשם התענף בי על דבריכם, וישבע לבלתי עוברי את הירדן, ולבלתי בוא אל הארץ הטובה, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן.
ואתם עוברים וירישתם את הארץ הטובה הזאת, ישמרו לכם שוב, פן תשכחו את ברית השם אלוקיכם, אשר קראתי מכם ועשיתם לכם פסל, תמונת כל אשר ציווה. אתם מבינים את הפרק הזה? באמצע שהוא מדבר איתם על איסור עבודה זרה, על החומרה של עבודת אלילים, באמצע פתאום הוא הכניס את הנושא האישי שלו, בקשר למי מריבה, היה שם שהוא במקום לדבר אל הסלע, היקה את הסלע ונתן מימיו, השם התענב בי, כועס עליי, ואמר לי, אתה לא תעבור את הירדן. 40 שנה השתוקקתי לזה, חיכיתי לזה. אין לי זכות להיכנס לארץ. אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן. אז אני מזהיר אתכם לא לעשות פסל. מה, מה, מה? איך זה נדבק? אלה שני נושאים נפרדים לחלוטין. מה הקשר? באמצע עבודה זרה מופיע הסיפור אישי, אני נענש לא לעבור את הירדן, אז אני מצווה אתכם שלא תעשו פסל. מה הקשר? שאלה טובה. לענות על השאלה הזאת, אני אספר לכם סיפור היסטורי מעולם הרבנות. היה אחד מגדולי הדורות האחרונים, ממש רב גדול מאוד, רבי יהונתן אייבשיץ, רבה של פראג, כאשר פראג הייתה עיר ואם בישראל, מרכז של יהדות, בוהמיה, מורביה. פראג הייתה העיר המעתירה, בארץ היה יישוב קטן מאוד, ורבי יהונתן אייבשיץ, שכתב את הספר אורים ותומים, שכתב את הספר יערות דבש, שכתב את הספר תפארת יהונתן על חמישה חומשי תורה, ענק ברוח, היה רבה של העיר פראג. אבל לפני שהוא היה רב בפראג, הוא כיהן ברבנות של עיר קטנה יותר. קטנה ששם כולם הכירו את כולם, כולם היו יהודים, ירי שמיים אז, שומרי תורה ומצוות. הוא היה רב שלהם, אני אפילו לא יודע את שמה של אותה עיר, אבל אני יודע את הסיפור. והנה בשבטו באותה עיר, שבה הוא באמת ייסד רבנות על תילה, הרביץ תורה ברבים, פסק הלכות, הקים בית דין, גם עסק בעבודה סוציאלית, בין אדם לחברו, הוא הקים אגודות לביקור חולים, להכנסת אורחים, בית תמחוי, לינת הצדק, הכנסת קלה, הלוויית המת, כל הצרכים שמשפחות, הוא דאג להם גמילות חסדים, וכיבדו אותו, הריצו אותו. יום אחד הוא מקבל שליח בביתו, באותה עיר, מגיע מפראג עם כתב רבנות, שנכבדי פראג מציעים לו את כס הרבנות בעירם. הוא אומר להם, לשליח, מחמאה גדולה מאוד בשבילי, אבל אני מבקש ממך, תן לי שהות לשקול את העניין. היה קצת מופלא, מה יש פה לשקול? כי אין ברבנות בעיר שאני אפילו את שמה לא יודע, מציעים לך את פראג. הוא אומר, צריך לשקול, צריך להתייעץ עם הרבנית. הילדים, זה שינוי גדול בחיים שלהם. לעקור אותם מהמקום, מקום חדש. ודאג להודיע בעיר שהוא קיבל את כתב הרבנות הזה של פראג. תוך שעה, כל היהודים בעיר שלו ידעו שהרב מוזמן לכהן כרבה של פראג. דיברו ביניהם מה שדיברו, אליו לא הגיעה שום תגובה. כעבור ימים אחדים הוא שולח איגרת לפראג, שהוא רואה לכבוד לשבת על כס הרבנות, שם ישבו גדולי העולם, עולם היהודי, הוא מקבל את התפקיד. הוא בכל זאת מבקש מספר שבועות שיבואו לקחת אותו עם המשפחה, עם המיטלטלין, לקחת אותו בעגלות, לפראג, שיתנו לו מספר שבועות, הוא צריך פה עוד לסדר עניינים.
עברו שבועות אחדים, הגיעו שלוש עגלות מפראג, שלושת העגלונים התייצבו אלו, באנו לקחת את כבוד הרב עם הספרים, בעיקר הרכוש שלו היה ספרים. קצת רהיטים עם מזרונים של הילדים, מיטות, בגדים. במקום לארוז שעה, שעתיים, שלוש, שלושה ימים עמדו העגלונים עם העגלות בפתח ביתו. הוא עשה הכל לאט, כל ספר לאט לאט, העביר לעגלה. עברו שלושת הימים, העגלונים כבר אין סבלנות. הוא אומר להם, טוב, אנחנו עוד מעט ניסע לפראג, אבל לפני כן אני צריך להיפרד מהקהילה שלי. הוא אומר לה, שמש, תודיע, כולם ידעו כבר שהוא עומד לעזוב, כולם ראו את העגלות. תודיע לכל היהודים שאני מבקש לבוא לבית הכנסת הגדול, אני רוצה להגיד להם דרשת פרידה. כולם הגיעו, מגדול ועד קטון, גברים ונשים. ואז הוא מתחיל להגיד להם דרשה. אני מבקש מכם שתהיו שומרי שבת. תקנו אחד על השני, אף אחד מהם לא היה מחלל שבת, מה פתאום? שלא תשכחו מדי בוקר לבוא לבית הכנסת, להתעטף בתלית ולהתעטר בתפילים, שוב מסתכלים אחד על השני, אף אחד מאיתנו לא נוהג אחרת, מה פתאום הרב אומר לנו דבר כזה? ושתדאגו, שהמטבח יהיה כשר בבתיכם, לא להכניס חלילה נבלה וטריפה הביתה, להפריד בין בשר לחלב, שבת, כשרות, תלית, תפילין, דברים הבסיסיים ביותר שכל היהודים הקפידו עליהם, והם לא הבינו מה הוא רוצה מהם. אחרי דרשה ככה, אולי חצי שעה, קם יהודי אחד, היה לו אומץ, כלומר, כבוד הרב, סליחה שאני מתפרץ, ואני פשוט לא מבין. וכי כבודו חושד בנו, מה אנחנו מחללי שבת, אוכלי נבלות וטריפות, מתעלמים מטלית ותפילין? מה למה רב צריך להגיד לנו דברים כאלה קשים? אנחנו חשודים בעיניו? וזה הוא חיכה לשאלה הזאת. וכולם חיכו מה יש לו להגיד. אז הוא אמר להם, אני אגיד לכם, למה אני אמרתי את כל זה? ואז הוא קורא להם את הפסוקים האלה שאני קראתי בפניכם. הוא אומר, יש לי שאלה. כאשר משה רבנו מדבר על החומרה של עבודת אלילים, עץ ואבן, צבא השמיים, לעבוד לתבנית של בהמה, עוף או דגים, מה פתאום באמצע הוא הכניס את העניין הזה שאני נענשתי למות פה ולא לעבור את הירדן ולא להיכנס אל הארץ? מה הקשר? הוא מציג להם את השאלה. אני אגיד לכם למה משה רבנו עשה את זה. הוא אמר להם, תראו, אני כל כך הייתי מסור בשבילכם, משה. אף פעם לא אמרתי לכם את זה. אבל עכשיו 40 שנה עברו ואנחנו נפרדים, אני בן 120 היום. לא אוכל עוד לצאת ולבוא, זה הסיום. כשהשם שלח אותי מול הסנה הבוער באש ללכת אל פרעה, להוציא אתכם ממצרים, אני לא הייתי אז במצרים, אני הייתי כבר במדיין, חתנו של יתרו, אני ברחתי ממצרים. הוא אמר לי להיכנס ללא הארי, כי הרי אני ברחתי ממצרים בשל הריגת הנוגס המצרי. ופרעה רדף אחריי, רצה להרוג אותי. אני הייתי שם וונטד, מבוקש בעוון רצח. לבן השני שלי קראתי אליעזר, למה? כי אלוקי יביא בעזרי אליעזר ויצילני מחרב פרעה. והנה אלוקים אומר לי, לך אל פרעה. רוצה את עמי בני ישראל מארץ מצרים. הייתי יכול לבוא ולהגיד ריבונו של עולם, אני אל פרעה? איך שהוא יראה אותי בדלת, יגיד, מוישה לבוינה, ישר לכלבוש. אתה פה מבוקש בעוון רצח, איפה הפרקליטות?
כתב אישום, תגישו נגדו. ויח את המצרי והתמנהו בחוף. אני לא אמרתי מילה. השם שלח אותי. השם אמר לי כי אהיה עמך. הלכתי. התנדבתי בלי ערעור, בלי פקפוק. איזה מסע ומתן קשה עם 10 מכות. ים סוף. מן, סלב, מים, עמלק, נחשים, מרגלים, חטא העגל, התחננתי בשבילכם. אלוקים אמר, אני רוצה להשמיד אותם, אני אתחיל ממך עם חדש. אמרתי, מחי נינה בספרך שכתבת, אם אתה לא סולח להם, אני לא רוצה. הקרבתי את עצמי בשבילכם. והנה השם קבע שאני לא אעבור את הירדן. אתם עוברים. כי אני לא דיברתי אל הסלע כפי שנצטוויתי, טעיתי, הקיתי את הסלע במקום לדבר אליו. לא ראיתי אתכם מפגינים אפילו פעם אחת בשבילי. חיכיתי. אולי העם יבוא ויגיד ריבונו של עולם, שביתת שבט. או שמשה בא איתנו, או שאנחנו גם כן לא עוברים את הירדן. הוא סבל בשבילנו, הוא התענה איתנו, 40 שנה הוביל אותנו, אנחנו לא נפקיר אותו ולא ננטוש אותו. אומר משה רבנו, שום עצרת זעקה, שום עצרת מחאה, שום עצרת תפילה, שום תענית ציבור, שום הפגנה, שום מצעד, שום הזדהות. אתם שמעתם שהשם אומר לי, אתה תמות פה? עברתם לסדר היום. אם אתם לא יודעים להכיר טובה לי, אני כבר מפחד מה יהיה מחר. אתם עוד מסוגלים גם לעבוד על עץ ואבן. גם אותו לשכוח. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. בין תשחיתון ועשיתם לכם פסל. באמצע למה אני מדבר איתכם על הדברים האלה? כי השם התענף בי על דבריכם לבלתי עוברי את הירדן ולבלתי בואי לארץ, כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן, אתם עוברים את הירדן, ולא שמעתי מכם תגובה. אז אני מבקש שישמרו לכם, פן תשכחו את ברית השם אלוקיכם. אם אותי אתם מסוגלים לשכוח 40 שנה, אתם מסוגלים גם לשכוח את הברית של הר סיני. זה כפיות טובה, זה אי הכרת הטוב. מסיים רבי יונתן אייבשיץ את הדרשה שלו ואומר אותו דבר. אני הודעתי לכם ביום שקיבלתי את ההודעה על רבנות פראג. הייתי משוכנע שההנהגה של הקהילה תבוא אליי ותגיד, כבוד הרב, אל נא תעזוב אותנו. מה עשינו לך? מה חסר לך משהו אצלנו? אתה רוצה לתוספת המשכורת? שעות נוספות? תקציב לביגוד? להבראה? עוד 3 ימי חופש בשנה? מה חסר לך אצלנו? עשיתי בשבילכם כל כך הרבה שלום בית. כל אחד מכם יודע משך השנים שאני פה, כמה בעיות שלכם באתם אליי, ואני שקעתי איתכם בבעיות, כאילו היו בעיות שלי. בין אבות לבנים, בין קלה לחמותה, בין איש לאשתו, בין אח לאחיו, מאבקים של ירושה במשפחות. אז הכל היה אצלי. מי שלא היה לו כסף לחתן בת, אני גייסתי בשבילו כסף. מי שלא היה לו כסף לניתוח אצל הפרופסור בווינה, אני גייסתי כסף. והנה באים, מזמינים אותי לפראג, ואני מחכה שמישהו יבוא ויתפוס אותי בשרוול, יגיד, תישאר. אף אחד. אז דחיתי את התשובה בכמה ימים. אף אחד לא אמר כלום. הודעתי, אני מגיע. אבל אמרתי, תבואו בעוד כמה שבועות. כשהגיעו העגלונים ואתם לא אמרתם כלום, התביישתי מהעגלונים. כמה רבי יונתן. פחדתי שיבואו אנשי פראג, וישאלו אותם, איך היה?
בטח נשכבו מתחת לגלגלים של העגלות, לא נתנו לו לעזוב. והעגלונים, מה הם יגידו? אף אחד לא קם, אף אחד לא אכפת. אז אם אתם מסוגלים לשכוח את כל מה שעשיתי בשבילכם כל השנים האלה, שלא תשכחו לבוא בבוקר לבית כנסת, תעליתו תפילים, שלא תשכחו להדליק נרות ביום שישי בזמן, שלא תשכחו שאיטליז יש כשר, יש גם מקום לא כשר, לא להיכנס שם. אני כבר לא יודע איפה הגבול איתכם. אם אתם מסוגלים לשכוח אותי, אתם לא, אין גבול. זו הנושא המרכזי, הכרת הטוב. אחד מגדולי ההוגים במחשבת ישראל היה רבנו בחיי אבן פקודה. הוא כתב ספר נפלא ששמו חובות הלבבות. ושם הספר מחולק לעשרה שערים, השער האחרון נקרא חשבון הנפש. ובשער הזה חשבון הנפש יש 30 חשבונות, 30 סעיפים שבן אדם צריך לעשות חשבון הנפש. ניקח דוגמה אחת רק שהוא מזכיר, אחת מתוך ה-30. ואז תבינו מה העניין של חשבון הנפש באלול לקראת הימים הנוראים. ואם היינו עושים את החשבון, כל הכותרות האלה עם האלימות, בן דקר את אביו למוות, בן 15, בתמרה. ואבא חנק את ילדתו למוות בת 3 כדי להתנקם בגרושתו, במושב פה בשרון. נורמטיבי קוראים לזה. ואחד אחר ביטר גופות של אמא ובת. וכל זה בימים אחדים, בתוך שבוע ימים. הכל היה נמנע אם הייתה התכונה הזאת של להכיר את הטובה ולא להיות כפוי טובה. אבא לבת, בן לאבא, ועוד כהנה וכהנה. אחד מאותם 30 חשבונות הנפש. אני אזכיר לכם. תארו לעצמכם בחור צעיר שנפגע באחת המלחמות או בפיגועי הטרור בעיניו. טיפלו בו וטיפלו בו בכל מסירות הנפש. עין אחת במקום עבדה לו. והעין השנייה נפגעה קשה והיא בטיפולים. כל גדולי הרופאים מנסים להציל את מאור עינו האחת. בחור צעיר כל החיים לפניו, או לפחות בעין אחת תראות, זה משנה את כל החיים. מה לא השקיעו בו? הוא סובל ייסורים, וניתוח אחרי ניתוח, ועוד ניתוח, וזה לא הצליח, וזה לא הצליח. ומשתילים קרנית, ויש בעיה עם רשתית, ואל תשאלו, ייסורי תופת. ולאט לאט הוא מאבד את הראייה בעין האחת הזאת. ואז באים אליו ואומרים לו, אולי כזה הרב פירר, אומר לו, תשמע, אומרים להורים שלו, בדיוק הבעיה שלא ראיתי את הצילומים, ראיתי את הבדיקות, יש רופא אחד בבית חולים מסוים בארצות הברית של אמריקה, שהוא המומחה העולמי לבעיה הספציפית הייחודית של העין הזאת של הבחור הזה. אם יש מי שיכול להציל לו את העין, לפחות חלקית, שהוא לא יהיה עיוור לחלוטין, זה הכתובת, זה האיש. מגייסים 150 אלף דולר. איפה יש להורים? סכום כזה. ולנסוע שני אנשים ללוות את הבחור, טיסות, ולשהות שם מספר שבועות בבתי מלון, איזה אכסניה. אז יש יהודים טובים, נותנים להם דירה בינתיים, פרטר אצל מישהו. מאות אלפי דולרים, וייסורים שהוא עובר. הוא מגיע לשם, הרופא בודק, כבר קיבל מקודם את הצילומים, הוא אומר לו, יש סיכוי כך וכך, הוא עושה ניתוח ומסירים את התחבושות אחרי מספר ימים, הוא רואה. לא 100%, 40%.
אבל הוא רואה את אבא שלו, את אמא שלו. יוכל להכיר בחורה, להקים איתה משפחה, הוא יראה אותה. הוא יראה את הילדים שלו. הוא חי. והכל הודות לכישרון הגאוני של אותו שליח השכחה עליונה, אותו רופא אמריקאי שהציל לו חלקית את מאור עינו האחת. הוא חוזר הביתה, כל השכונה עם זרי פרחים, שלט בכניסה, ברוך הבא, ברוך רופא חולים. כולם מאושרים איתו והחברים נושאים אותו על כתפיים, כפיים כבר בלוד, בנתב"ג. כעבור שנה הוא מקבל מכתב מהפרופסור הזה, האמריקאי המנתח, שהוא יש לו איזה כינוס בינלאומי בטוקיו. הוא סידר לעבור באותו מחיר, לעבור דרך ישראל. הוא יהיה פה שלושה ימים, אף פעם לא היה בארץ. אם אתה מוכן להקדיש לי יום או חצי יום כדי להראות לי משהו בישראל, להריח אותי. אם הוא, אני מוכן. אני חייב לו את כל העת שלי, את כל הראייה שלי. הבחור הזה עם כל המשפחה, שלושה ימים לוקחים חופש מהעבודה ומהלימודים. מסדרים את הבית, מכינים את המאכלים הכי יפים, את הכלים היפים ביותר להריח, אתה מחכים לו כולם עם זר פרחים ענק בנתב"ג, מסיעים אותו לביתם, מארחים אותו כמו מלך. מה שיש להם הם נותנים לו. הם חייבים לו, הוא לא עשה את זה בחינם. זה היה כרוך בהרבה סבל ויסורים, אבל הוא עשה את זה. מגיע לו כל הכבוד. עכשיו אומר רבינו בחיי, תשימו לב. המלך, מלכי המלכים, לא הציל לי מאור עין אחת. הוא נתן לי שתיים. במתנה. לא 150 אלף דולר. נולדתי עם שתי עיניים. בלי כאב. בלי ייסורים. מתנה. שתי עיניים נבראו לי. קיבלתי את זה כדבר מובן מאליו. ומה הוא מבקש ממני? אני בא להתארח אצלך, פתח לי את הדלת. אפשר לבוא אליך הביתה? אתה תגיד לי שבת שלום? אפשר לשתות אצלך כוס תה? הכפית היא נפרדת לחלב ולבשר? אפשר לבוא אליך? אתה מוכן לקבל את פניי? מה אני כבר מבקש? שתי עיניים. נעזוב את כל היתר. יש 248 איברים בגוף. אחד מהם זה עין. נתתי לך חינם אין כזה. באהבה גדולה. ומה אני מבקש? שהבית שלך יהיה ראוי גם לביקור שלי אצלך. זה אחד מ-30 חשבונות הנפש, בשער חשבון הנפש של ספר חובות הלבבות של רבנו בחיי. השבת אנחנו קוראים פרשת כי תצא בספר דברים. ושם יש שורה מאוד מפורסמת. לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. זאת היא תורת ישראל. מה אנחנו לא סבלנו מהמצרים האלה? מה המצרים האלה לא אמרו עלינו, הווה נתחכמה לו לעם היהודי, פן ירבה. קוראים לה מילדות העבריות, הופכים אותן לקפו, רצו להפוך אותן. בילדכן את העבריות, אומר מלך מצרים, וראיתן אם בן הוא והמיתן אותו, ואם בת היא וחיה, סלקציה, מנגלה. ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היאורה תשליחו, וכל הבת תחיון. ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. איזה גזירות, איזה עינויים.
אבל לפני כן, כשהיה רעב בארץ כנען, פרעה אומר ליוסף, במיטב הארץ יושבת אחיך בארץ גושן. פתחו לנו את השער. גר היית בארצו, באנו להתגורר במצרים בגלל הרעב בארץ כנען. זה שיוסף הציל את כל מצרים מחרפת רעב, זה חשבון אחר. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. במקום אבל שאנחנו נזכור רק את הצרות שעשו לנו המצרים, אנחנו לא כאלה. לנו אומרים, לא תתאב מצרי, כי גר היית, הם בעצמם שכחו את התקופה הזאת. אין אנדרטאות ליוסף בנוף ותחפנחס, בפיתום וברמסס. אין בול על שמו של יוסף עם דמות יוקנו. הם שכחו אותו. הם משהו אחר, ואתם, אני דורש מכם משהו אחר. אתם אסור לכם לשכוח את הטוב שעשו לכם. לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצו. להתעלם מכל הצרות ולזכור את החצי הכוס המלאה, את האור ולא את הצל. אילו זו הייתה תפיסת עולמנו, עולמנו היה הרבה יותר טוב, מוסרי יותר, יהודי יותר, אנושי יותר. וזאת היא התפילה של אחד מאבות החסידות, קוראים לו רבי אלימלך מליז'נסק. בספרו נועם אלימלך פרסם, עד היום בליז'נסק נמצא האוהל, ציון קברו, ושם על הקיר חרוטה תפילה שהוא חיבר, והיה אומר אותה יום יום קודם תפילת שחרית, ויש סידורים שמופיע תפילה קודם התפילה. בסיומה של אותה תפילה הוא מבקש כך, הריבונו של עולם, עד רבה, תן בליבנו שנראה מעלות חברינו ולא חסרונם. תארו לעצמכם שאנחנו חיים היינו באווירה כזאת. שיתעסקו בפחות ציונים, בפחות בחינות, בפחות שאלות של תלבושת כזו או אחרת, ויתעסקו בערכים כמו הערך הזה של הכרת הטוב, שזה ממילא כיבוד אב ואם, כיבוד הורים ומורים, הכרת הטוב למדינה שלך, הכרת הטוב לעיר שלך, זה איכות הסביבה, הכל כלול בזה. אז אני אשליך תוכנה של מאפרה אל הכביש, בזמן שאני עומד מול הרמזור, מנקה את האוטו שלי על חשבון לכלוך של הרחוב? קליפה של בננה על המדרכה, שמישהו יחליק ויש בו רגל לא עלינו. זו הכרת הטוב שלך, לעיר שלך, למדינה שלך, לעם שלך. אילו כל דבר היה נמדד בערך הזה של לשלם טובה תחת טובה ולא רעה תחת טובה, כל החיים היו אחרים, הכותרות. יכול להיות שהעיתונים היו אז משעממים יותר. אז שיהיה משעמם. אני לפעמים מקנה בעמים שאצלם הכותרות הם כאלה מהסוג של מזג אוויר, איכות הסביבה, קצת ספורט בעמוד האחורי, לפעמים בעמוד הראשון. בסדר, אז משעמם. יותר טוב מאשר לפתוח חדשות, במוצאי שבת אתה רוצה לשמוע מה היה, ו-20 דקות רק מעשים פליליים בזה, אחר זה אתה שומע, פה דקרו בסכין ופה נהגו בשכרות, ופה התעללו בנערה, ופה רצח בתוך המשפחה, וכל מיני דברים כאלה לא עלינו. הכרת הטוב, זהו הדבר הראשון בחשבון הנפש. אנחנו 3 פעמים ביום מקדישים אחת מהברכות ב-18, שחרית, מנחה וערבית, מודים אנחנו לך. צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדוב הדוב. נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך. השם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלינו.
זה אומרים בכל ערב. והתפילות האלה אמורות לחנך אותנו להיות מוסריים יותר, טובים יותר, ערכיים יותר, ולהיות ראויים למה שאנחנו מבקשים, כותבנו בספר חיים טובים. לא רק שהחיים יהיו טובים, אלא חיים של טובים, שאנחנו נהיה יותר טובים. חיים טובים זה בסמיכות, חיים של אנשים טובים. ואז נזכה באמת בכתיבה וחתימה טובה, בשנת חיים ושלום, והלוואי שתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה.